אתם מאזינים לרדיו כל אחר. שיקורים מאהבה שם על החוף, אני חלמתי על מיאמי, מיאמי. דירגץ, שלום. נקנה דירה קטנה בחיפה, נמשיך לחלום על יחדה. מי שלא אוהב את זה שלא אוהב אותי, הוא קרוב אליי. האויב של האויב שלי הוא כנראה חבר שלי. אין מספיק הסברה, בוא נתחיל מזה. בית המערכת הרפואית חולה מהראש. האורך באוזניה צועק לי, מלר! נרדמת? זאת מיקי חיימוביץ, שלום לך. עזבתי כדי לא לעשות תקשורת לתקופה מסוימת. רוב הפעמים גם הילדים הם חלק מהעבודה כבר, הם כבר מצטרפים ובאים. אתה יכול לשיר לי קטע קטן מהאחת שלי? אין עין מבקשות שתהי איתי. יש לנו, אתה יודעת, את המקום הזה של להקל את הרגשות, להקל את החוויה.